3 קילומטר של חוף טבעי פתוח במדינת ישראל, מראש הנקרה ועד עזה. זה שיר על חופש, זה שיר אהבה, לים ולטבע, לשקט שלווה, קונחיות וצדפים, סרטנים וצבים, טיולים על החוף, בלי ג'יפים דורסים. זה לא סוד שאורך החוף של מדינת ישראל הוא משהו כמו 196 קילומטר, זה לא סוד שנשארו רק 53 קילומטר פתוחים. זה לא סוד שרבים לוטשים אליה עין, אל רצועת החוף הזאת, רוצים לגדר אותה, לגבות עליה כסף, להקים עליה מרינות, בתים, מיזמי גז, מלונות וחדרי נופש, או סתם לגנוב ממנה חול. ובגלל זה יופי שאנחנו כאן, כדי לעצור את הפיכת חוף הים שלנו ושל רבבות היצורים שחיים עליו, שזה הבית שלהם, לעוד מיזם לייצור מזומנים. אנחנו באנו להציל את חופי הכרמל. יא. בסכנה. יש פה שורה של תוכניות פיתוח, כל אחת מהן בנפרד נראית לא איומה ונורא, אבל כשמצרפים את כולם ביחד רואים תמונה של שינוי דרמטי שמתרחש לאורך כל החוף הזה, מצפון עלינו ועד דרום עלינו. הוספה של מאות רבות של חדרים, בנייה מסיבית, סלילה של שבילים וכבישים, שינוי דרמטי של מקום שבו אנחנו יכולים להרגיש ים ורוח וחול וטבע. כן, כל כך מעט יש לנו בארץ ישראל, ואת זה רוצים לקחת. כולנו בשביל החוף, החוף בשביל כולנו. על כך אנחנו נאבקים, על כך אנחנו נאבק, ועל כך אנחנו גם ננצח. תודה רבה וחג שמח. אנחנו נמצאים בעצם במלחמה אמיתית, והיום אנחנו כבר יודעים שאנחנו לא בודדים, זה לא כמה ירוקים מזויים, זה נפח גדול מאוד של אנשים. לא יעלה בדעתו של מישהו להציב היום בכותל, בגלל שזה עסק רווחי, שם פונדק יפה, לא יעלה בדעתו, שלא לדבר על בית כנסת. אז למה עולה בדעתו של סלע כזה או סלע אחר לעשות את הדברים האלה כאן על החוף? המלחמה בפלמחים הייתה קשה ומתישה, אבל שווה כל רגע. המלחמה שלנו בהמשך הדרך גם כן לא פשוטה בכלל, אבל אם באמת נאמין וניתן כולנו כוח ביחד, אנחנו נצליח ונמוטט כל דבר שיעמוד בדרכנו. בואו נציל את האדמה, האוויר והמים שלנו, כדי שנוכל להמשיך לחיות במקום המופלא הזה. אנחנו היחידים שיכולים ביחד. אז בהצלחה לכולנו, תודה רבה. רוצים לישון באוהל ולא בבית מלון, רוצים לבנות ארמון בחול ולא ארמון בטון, לטייל לאור.
רחוק